שלום לכולם, ברוכים הבאים לפרק חדש, והיום כאן אנחנו עם אייל. אייל, תגיד שלום. אנחנו משחקים סטאר וורס, יאללה, תן בשלוק! ביי פיקסל. זה המשפט הכי מרגש ששמעתי בימי חיי. חוץ מאולגה, תני בשלוק. כן, מה יש לך מאולגה? לא יודע! עשה מה שנתפש לי בראש, כמו לראות את ליאב בביקיני. ואני לא רוצה לשמוע את זה, אולי זה מטומטם, היא מטומטם. לא נורא, צריכים לדעת מה זה אשון טבע. יאללה. נו, תחליט, לא נולכים. לפה. נור, ארבע, כך, כך, כנר, נור. הוא שרוף אצלי. הרגתי אותו. נור, כך. מה? אייל, באים אלינו. הרוג אותו, נור, קח את הגולדן אפל. אייל, תיקח קצת שני. ארבע אנדר פרל. אייל, שנברח. אייל, נברח. נברח, נברח. אלף פקוד וילדים באים. תברח לבית שלנו. אני לא פה. נאו, תראה אותי. אף אחד לא רואה אותי. אל, בוא לבית שלנו, בוא. אני לא יודע אפילו איפה אני. אני על איזה גג. מה? יאללה, נראה לי אני עולה על העץ. יאללה, אני עולה. נאור. עולה על העץ. אופה. עולה, אבל אם מה לראות פה? אני ככה... יאללה, אני רואה אותך, אני רואה אותך. יאללה, אני הולך להתאבג על שתי ילדים. יאללה, אני פה על העץ. אני הולך להתאבד על שתי ילדים. ארבע פער! אופה, קיל. אוי, שתיים! רק שתיים, לא, לא, שתם, שתם מצאתי עליהם. חשבתי שאני... נו ויד גליץ', לברוח! נו ויד גליץ'! קדאפל, תודה. ייי. אחי, נו ויד גליץ'. נור! שתם מצאתי עליהם, חשבתי שאני אמות. מה קרה? הרגתי את שתיהם. את מי? שתי ילדים עם פול איירון. ונהייתי בלי כלום. באתי לשתיהם ב... אך, הוא זורק עליי סנובול סמן מניאק. מבניב. אף פעם לא חשבתי שאני אשמע את המשפט הזה. סוי. מה עשה להרביץ סנובול? גם עליי זורק סנובול. יש לו סנובול. מה, הוא סנובל? הוא עסקתי פרוטקשן שלוש... זה, לגינגס. מבניב. אופי. או, יש שם... ילד באמת אני רואה יוצר, אייל, אתה עוד חי? כן, אני... רגע, רגע, מה זה פגש? אייל, אתה יודע איפה הסקייביסט שלנו? לא. אז תנסה להתיר אותי פה. לא, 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 נאור, נאור, איפה אתה? אני כאן. איפה זה כאן? בסקייביסט שלנו, בסקייביסט, באיסלנד, מה שאתה... ממש עוזר לי. מה אתה רוצה? אני עכשיו הולך למידל, בוא נפגש במידל. אני אראה אותך אם אתה במידל, תלך לצד ימין. מה זאת אומרת? לצד ימין של המידל, יש את הצדדים? מה יש בצד ימין? בתים, איפה שהיית בהתחלה, הבית הראשון שהיית בה. אז ניפגש בצד, בבית הראשון? טוב, תלך אליו, יש שם ילד, אבל בוא, מתי שאני אראה אותך נצא אליו. לא, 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 תקשיב, שאני אומר לך עכשיו יוצאים אליו, טוב? שתינו הולכים אליו, תגיד לי שאתה מוכן. אני מוכן. עכשיו. צא. אני בדרך אליו. הנה אתה, הנה אתה. אותי לא בק, אני קורא אותו. נתתי לו מכה עכשיו. ואמה... וואי, זה נחס אתה. מה אתה רוצה? אמרת לי עזוב אותו, אז עזבתי אותו. לא אמרתי לך עזוב אותו. אמרת לי לוקח אותו. אז מה אם אמרתי לוקח אותו? והורגתי במכה. לא בשביל. הורגתי במכה. בסדר, לא אמרתי שאתה עזוב אותו, כי אמרתי... אמרת לי לוקח אותו, זה מספיק טוב. לא, זה לא מספיק טוב. לא. ככה אתה מבין. לא. וואו, סאב. תתראי מה שלך עוד על אתה יכול להרוג אותם. אני אעשה גולדן אפל. לא, לשתיהם אין לחיים אליהם. פתחת אותם. אלוהים מצליחים להרביץ לך. אחד הרגת. ביי. נובים. אחי, יש לי פול HP. אה, נצחתי. GG. טוב, רגע, רגע, רגע. MLG Pro. יופי, יש לך עוד משהו שאתה רוצה להגיד? יאללה, תן בשלוק. טוב, אז נתראה בווידאו הבא. טוב, אז חזרנו כאן לעוד ראונד. כאן אנחנו עם מגל, אל תגיד שלום, סתם. היי. מגל. טוב, עכשיו נראה לי שאני אלך למידל או... לא, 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 אתה רואה את אלה עם הקובייג? כן, כן. בואו, לוקחים קצת בלוקים, הולכים ומפצפצים להם את הפצפיץ. יש לי בלוקים. אבל אני לא. יש לי רג'נשן לפני שאתה קופץ. יאללה, אתה בא? בוא, גם אני עשיתי. יאללה, צא, צא.
הלו וחמוד! טוב, רק תאותם, אני הייתי הלור, לא רציתי להיכנס לזה. גם אני הייתי הלור. לא, אתה באת לקלינר. אתה מוכן? נו, בוקר! לא, לא, לא! נס, בוא מהר! אני בא, אני בא, אני בא, אבל אחי, אין לי חיים בכלל. אז לא נורא, בוא. זה איזי. פאק, היה לי תלג, יש לי שלושה לבבות, אחי. תלבח. יש לי שלושה לבבות. חכה פה, חכה פה. תהי לפקוד די. יש עוד נסטו. זה היה מצאות. קח את ג'מישה. יאללה, חמוד אתה היום? בוא נלך למידל? חכה. אתה ממהר רצח אחי. מה אתה רוצה? כל המשחק פה זה למהר. טוב, יאללה, שחק. אני מפחד שיעשה לי ספליף. טוב, לזריז. החיים ועל המוות. נו, מחוי לך את זה, את זה, את זה, את זה. אני בדיוק עושה את הקרב, אפשר. נו, אז צא. אה, בלייז, פאק. אל תצא לרדת. תרוג אותו, תרוג אותו. עכשיו הבלייז. יופי, הבלייז מת. יא, פוקוד ילד למטה. נור, נור, פה באמצע. ניבה. אין לי חיים, אין לי חיים, אין לי חיים בכלל. אני מגן עליך. תרוג אותו. יש. טוב, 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 תשיג אפלס. הספקתי. תרקח קצת. יא, אתה שלוש HP, לך תתחבק, כך. אין לי, נזרוק לי כך את הבפל. זה מטומטם. נו, זה לא לוקח לי. טוב, טוב, טוב. חום בטוח. הלאה. דמות צ'ספלייט, פרוטקשן אייבי. אתה רוצה דמות צ'ספלייט? אה, כן? ברור. בכוח. איפה אתה? פה. לא צריך את כל החרא הזה. לא, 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 לא. יאה, ככה כל. טוב, חושב שכי חגות פה. לא, אני יודע איפה השם. אייל, מה עם האלמט? שכחת לשים? שם, פאק, זרקתי את האלמט. אייל, ישר. אחר, מה? לקחתי דברים ולא קיבלתי אלמט. אז תעיף אותי להיכנס. למה? אני לא מצליח לקחת את האלמט. קיבלתי, ייי. אנחנו נחכה עד לריפיל, ואז שנהיה אופי סטאף, אז נלך. לא, לא, אפשר גם ללכת עכשיו למישהו. מה, לברידג'? זה רק הם נראה לי. רגע, בוא נעתיר את כולם. מה? מי ירה? הוא ירה בי, אבל זה לא איזה תקלו. נגיד, הוא... תחפש אולי בעוד ברידג'ים מי עוד יש. לא רואה אף אחד. אז כנראה זה רק הם? לא, אני אייג'ס עליו, כן, כן, זה שתי אלה, אני יודע איפה הם. טוב, אז בוא חכה רק לריפיל וזה. חד, אז... לא, אני אייג'ס... אל תברוק עליי. טוב, יש לך שכם. אין לו חיים, אין לו חיים! כמה HP? דווקא עכשיו אני לא פוגע. אתה פוגע, אתה פוגע, תגמור אותו. רגע, זה רק הוא. יש שלוש טימס. משהו פה לא הגיוני. מה היה אירוב? פאק. יש לי שתיים, כך. תביא, תביא. 20 שניות. תראה בו על הכי חזק. הוא אפקה? כן, הרגתי. איפה הילד האחרון? בוא, אני יודע איפה הוא בוטי. אתה לא רוצה לחכות לריפיל? כן, כן, נראה לי שכדאי. אין לו הלך. אל תמצא אותו כי אני לא רוצה עכשיו להפסיד. תמצא. ריפיל עכשיו. יאללה. בום. תחפש זריז. תביא לי ג'ט. יא! די, נו! כך, כך, עדיף כאן. תראה מי לוקח לי. איך אתה מצליח לקחת את זה מהר? אני לוקח רק מה שצריך. טוב, יאללה, בוא. בוא, אחי. יש לי חמש אנדרפלס. רגע, מה אחרי? יש חמש אנדרפלס. אה, תראה, תביא. אחת ל... אני יודע איפה הוא. אז תגיד. בוא, תסתכל. אם אני לא טועה הוא בזה. איפה, איפה? הוא פה. תעשה טלפורט. בוא, אז למה אנחנו? רגע הוא היה פה. ראיתי את השם שלו. פאק, אתה גם רואה את השם הזה באמצע קטנצ'י? אוי, נכון, נשאר. אחי, הוא מתחווה. חזק, אייל. אבל איך הוא הגיע לשם? מה זה? איפה הוא מתחווה? מה?
כאן. מישהו פה עושה לו מחנה קטן. לא נורא, אבל... אלבו, בוא נפוצץ את זה ב-TNT, יש לי. פוצץ? מה? תסתכל. זה קטנלי. אבל תעלה למעלה. תעלה מהר. אם הוא חי, אז... מזלי. הוא שם? הוא לא שם. לא הגיוני. איפה הוא? הנה לא עולה. הנה, יש פה עוד עץ. המשך של עץ. יש לך איזה אקס להביא לי, זריז? אין לי. הוא מחפש פה, אולי הוא עלה למעלה. לא יכול להיות. הוא חייב להיות פה. טוב, יש לי פיקקס, אני אחצב פשוט מצביר. לא, בוט, חי, הוא עלה לפה, אני לא יודע איפה הוא, ברח לנו. לא, הוא כאן, הוא כאן. הוא לא כאן. אחי, אתה ראית את השם שלו? השם שלו כזה קצר צ'יק. הוא חייב להיות כאן. אחי, הוא כאן וזה בדוח, בטוח. חכה, אבל לראות אתם את השם שלו פחות. יש לי פאנץ' 2, טוב? אל, תשיג עכשיו מלא TNT ומפוצץ את כל ה... יש לי TNT 1. יש לי 3. תשיג כמה שאפשר. אין, זהו, לקחתי כאן את כל התיבות. טוב, אז בוא. בוא, אחי, באמצע. ככה. בוא, למטה? ככה, זרקתי לך אותו. איפה אותו לא? אחי, הוא קמפר מסריח, אנחנו נמלא אותו, אל תדאג. תקשיב, יש גם עוד אפשרות שאפשר לעשות. תסתכל. עושה, אם עכשיו אנחנו לא מוצאים אותו, יש לי אותו, יש... תסתכל מה אני עושה. לא, משתגרים את שלי לכל לי עכשיו. לא, אני יודע, הנה, מצאתי אותו. מצאת? כן, אני הולך להפיל אותו. מה, נראה לי וונט, הפלתי אותו הזה. ידע לי שהוא שם, נסחק. לא, סתכל את זה קטן, אני לא, אני קופט. אייל, יש לך משהו להגיד לצפיר? מייט בויו, אני אוהב אותך. יופי. כל הכבוד. טוב, יאללה. טוב, אז חזרנו לעוד איזה, לדרום. עכשיו שרת אותי ירום. טוב, תשים לוקס. לא, לא, לא. תשים שתיים פחות, זהו. בנייה אומנותית. איפה הם? הם עברו לאייפון האחר. סריז. אלו, מחמוד! אוקיי, נודר הקיר. כן, כן. לא. באמת שקר? לא, אחי, לא. אחי! תתראה איזה אמור היה לו, לא יותר. אז מה? הוא הרוג אותי שתי מכות. שתי מכות. נו, בסדר, זה אפשרי. נו! היא חייבתה עם את רגילה. אין לה כזה של מכות. האקר. כן. האקר. פשוט האקר, אין דבר כזה. תרוג אותו. יאה. תקבל קוינס לחשבונו. תראה בו. בטוש. כמה HP? 20, 15, 16. הוא אכל גולדי נפיל, פתח אותך. אתה יודע איזה... יש לי 3 שילים, מלא רג'נריישן זה. יש פה דמות ג'ספליט. אני. או, יוריד בו, או. 5, 17. What's the day by you? אל תגיד לי מישהו הרבה. הם עסוקים בקו ביניהם, קו חתולות. הוא לא יודע בכלל איך הוא מתקרב. תבלו בבי, הפתעה. שלום. חתולה, חתפני. שלום, ביי. מלמניה. ילדה גבו. נראה לי שניצחת. היי, ניצחתי. What's the day by you? טוב. אז זה הפרק להיום, אם נהנתם. טוב, איך פעם פרק? מה, אנחנו תוכנית טלוויזיה, מה יש? יאללה, שתוק. אז זה הפרק להיום, ואם נהנתם תביאו לייק, ואם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, תביאו גם סאבסקרייב. וכן, נתראה בסרטון הבא. רגע, אני רוצה לומר לכם משהו. גם אם לא נהנתם בסרטון, תנו לייק בכל זאת. כן, אל תקשיבו לומר אותם. טוב, אז גם תגיבו אם אתם רוצים. אתם מגיבים, אבל תגובות טובות.